יש אנשים, רבותיי, הורים, שהילדים שלהם היו בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה בתוך שריפה בבית, הם נכנסו בתוך להבות ורצו ותפסו, בשכל אף אחד לא מבין איך הם עשו את זה. הוא מרגיש שהאחריות זה הבן שלי. הוא עושה דברים שאין בהם היגיון. הוא יכול להרים משקלים שאחר כך אף אחד לא יאמין איך הוא עשה את זה. הוא לא חושב באותו רגע, הוא פשוט עושה. אתה מגלה כוחות שאתה לא מאמין. כי אתה יודע מה האחריות שלך. אתם יודעים מה חז"ל אומרים? אם יוסף היה חותם עם אשת פוטיפר, עם ישראל לא יוצאים ממצרים לעולם. שמעתם? אחריות של בן אדם אחד. אם אני הייתי מבין, רבותיי, באמת, שכשחס ושלום אני עושה איסור, אז אוי לא שהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו חוב. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי. שאלה הכי פשוטה בעולם. והכי קרובה אלינו לרגע הזה. הכי רלוונטית. קורונה. כל העולם הרי דש היום במילה הזאת. מסכות, רעשנים, שירים וריקודים. פורים. חיסונים, מיסונים, מה יהיה, סגרים, ועד תשאל, ואנשים, וחולים, ובתי חולים, ועסקים מתרסקים. אני שואל אתכם שאלה. כל זה, מכמה אנשים התחיל? תזכירו לי. אחד היה לו קורונה, וזה הדביק את כל הגלובוס. אחד! גזמת, מסין יגיע עד פה, אני זוכר את זה שזה התחיל שם בסין. איפה אנחנו ואיפה הם? הוא הגיע? הוא הגיע. הגיע על כתפי נשארים. הגיע לצרפת? הגיע. ולפרס? אפילו לפרסים זה הלך. ולעיראקים? אפילו שמוכנים עמבה. לכולם הגיע. לא פסח על אף אחד. בן אדם אחד היה חולה. רבותיי, חוטא אחד יאבד טובה הרבה. דו לך, אחד חולה, מדביק את כולם. לא צריך יותר מדי. שאתה תגיש אחריות ותדע, אם אני עושה טעות, זוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, תגיד לי, מה זה צריך להיות? שיהודי אחד חוטא, כולם נענשים. כתוב שאנחנו ישראל ערבים זה לזה. מה זה ערבים? אנחנו ערבים, כל אחד ערב על השני, וכשאחד חוטא הוא גורם לשאר להיענש. כתוב הפסוק, וכשלו איש באחיו, כשלו איש באחיו, איש בעוון אחיו. אחד חוטא, כולם נענשים. מה ההיגיון? מה ההיגיון? מה ההיגיון? אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, כי עם ישראל זה נמשלו למה? ליחידה אחת. משל למה הדבר דומה? אומר, אנשים יושבים בסירה, עלו על אונייה, כל אחד יושב בכיסא שלו, שילם את הבין ואת הכלין, ואחד אפילו שילם על המחלקה VIP. וואו! פעם זרוב הזה יושב שם, אה? ומשעמם לו! העיתון הוא לא יודע לקרוא, מחשב אין לו, הוא גם לא יודע להתעסק עם זה, אין לו מה לעשות. היה לו מקדחה, אתם יודעים, נטענת. הלאה, בא לי לעשות פוחו. לוקח מקדחה, מתחיל לקדוח בספינה. כולם באים אליו, הלו, משוגע, מה אתה עושה? מה אכפת לך על זה? אני שילמתי פה את כיסי שלי. טיפש, שאתה תקדח חור ויעלו המים, הם לא יטביעו רק אותך. הם לא יודעים מה אתה חוקד רק אותך. אתה חליפתנו, כפרתנו, תמורתנו, תלך אתה לים, שאוכלו אותך הדגים, ואנחנו נחיים חיים טובים שלו, מה אכפת לי ממך? אבל אתה תטביע את כולם, שהמים יעלו, הם לא יעלו רק אצלך, הם יעלו בכל הספינה. כולם יטבעו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, דע לך, כשאנחנו קשורים אחד לשני בנשמות, אחד חטא, עשה נזק לכולם.